مجموعة من النساء المتحجبات يسرن في الشارع. هل هن نساء مسلمات؟ هل هذا بلد مسلم؟ هذه إنجلترا في عام 1920، وهؤلاء هن النسوة المسيحيات. فما الذي حدث؟ وأين ذهب كل هذا الاحتشام اليوم؟ فكلنا نعلم كيف ترتدي نساء الغرب اليوم، بل حتى بعض نساء المسلمين للأسف الشديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أحبتي في الله. اليوم سنتناول موضوعا خطيرا وشديد الأهمية. هل تساءلت يوما عما إذا كانت هناك أجندة خفية لتغيير المعتقدات الأساسية للأديان الكبرى؟ في هذا الفيديو سنستمع إلى حاخام يدعي أن هناك خطة لتغيير وإفساد الإسلام، مشابهة للتغييرات التي شهدتها المسيحية على مدى القرن الماضي. هذه محادثة ستغير وجهات نظركم، لذا ابقوا معنا لنكتشف الحقيقة معا. אני זוכר שבזמנו שאלנו את הרב יהודה אשכנזי, זכרונו לברכה, איך האסלאם ישתנה? הרי האסלאם כפו. אז הוא ענה, האם לפני 50 שנה היית מעלה בדעתך אותם השינויים שהנצרות עוברת? לא. והנה הנצרות עוברת שינויים. אז גם אצלם זה יכול לקרות, והאמת היא שיש הרבה דברים מתחת לפני השטח, אבל גם מעל פני השטח, שמורים על התפתחות של כיוונים כאלה. שאלו את אחד מהנציגים של סעודיה בוועידת דאבוס, שאלו אותו, מה עם הסכמי אברהם? האם המלחמה בעזה לא מסכנת אותם? אמר, מדוע? הרי המלחמה בעזה זה בהווה. הסכמי אברהם זה העתיד. זה העתיד שאנחנו מבינים שיש במזרח התיכון מקום למדינת ישראל, לעוד מדינות וכו'. ולכן אנחנו כעם ישראל יש לנו זכות ואפילו דרישה מוסרית מהאסלאם לעבור שינוי. אבל צריך שהדברים יעמדו על השולחן, יונחו על השולחן, ואולי בבוא הזמן אנחנו נראה איזשהו שינוי. אז בעזרת השם אני גם הכנתי איזשהו מסמך שעומד להגיע לעולם המוסלמי בנושא הזה, נראה מה יצא מזה. לכמה חכמים, חכמי דת זה נשלח ל2,000 כתובות. מאיפה התגבשה רשימה? יש אנשים שאני ברוך השם עובד עם אנשי תקשורת שמכירים את הכתובות השונות בעולם המוסלמי. לומר לך את האמת, אני אישית אף פעם לא הייתי בישיבה מוסלמית, אז יש אנשים שטרחו בשביל הארגון שלנו למצוא את כל המקומות הרלוונטיים בעולם, אוניברסיטת אל-אזהר למשל ועוד מקומות שונים. אז בואו, באמת תגובות כבר הגיעו? כן, כבר הגיעו. אני בינתיים לא יכול בשלב הזה להביא לזירה הציבורית את המידע, אבל בעצם דברים מאוד מעניינים מתרחשים מתחת לפני הקרקע, וכל דבר שמתחת לפני הקרקע סופו לעלות על פני הקרקע. כן. נגיד, יש כמה שעושים את הדבר הזה, חוקרים את האסלאם ואת שורשיו ההיסטוריים והתיאולוגיים, ומתמודדים עם זה. יש אפילו כתבות בעיתון בנושא. וכדאי באמת לדבר עם אנשים שיודעים מהו האסלאם. הם צריכים, נגיד, לפרש מחדש את דתם. כלומר, להבין שבמידה והם מקבלים את מוחמד כנביא, זה עניינם, לא ענייננו, הם צריכים להכיר בזה שהיהדות נשארת בכל תוקפה. עוד אם כן, שכדאי לאסלאם עצמו לתת לעצמו פרשנות מחודשת, שבה הם מבינים שמוחמד אינו אלא נותן את דבר השם של היהדות עבור הערבים, לא עבור העולם כולו. זאת אומרת, אם כבר רוצים שיקום איזשהו שיח שיאפשר את התיקון של מערכת היחסים העכורה של בני ישמעאל כלפי בני ישראל, צריך קודם כל לחזור בתשובה מהטענה הזאת, טענת התחריף. יש נקודה נוספת שהאסלאם צריך להתמודד איתה, מלבד הזכות על ארץ ישראל ומלבד טענת הזיוף.
זה הטענה בדבר ביטול התורה. עכשיו, יש לנו מנגנון נפלא ביהדות, שנקרא התורה שבעל פה. תורה שבעל פה, זאת היכולת לדרוש את הכתוב, ולהתאים אותו למציאות המשתנה, מה שהרב קוק מכנה, דרכי התבונה המעשית המתחשבים בצורכי החיים. זה דבר שהיה קיים באסלאם פעם, קראו לזה איג'תיהאד, ונפסק באמצע ימי הביניים. הייתה החלטה של חכמי האסלאם, מתאריך זה וזה, אסור לדרוש מחדש. איג'תיהאד, סוף הוראה. זהו, נגמר. ואולי יהיה כדאי להם לקבל כמה שיעורים בבית המדרש שלנו, כדי לדעת כיצד לצאת מן הפיגור הכפוי עליהם מבחינה תיאולוגית. הרי הם לא שונים מכל אדם, הם בני אדם כמונו. אבל משהו עוצר אותם מהבחינה התיאולוגית, ולכן, מה? אצלנו זה עצר? מה פתאום? תגיד לי, למי יש פה שתי נשים? בסדר? ביגמיה מותרת לפי התורה, נכון? נכון? ואין פה שום אדם בקהל הזה שנשוי לשתי נשים. אז מה אתה אומר זה לא עצר? זה עצר, זה לא עצר. רוצים כל הדרכים האפשריות. כלומר, יש תבונה של ההלכה שמאפשרת לי, נגיד, זה מחתרתי, כן? אבל זה כן, מאפשר להתאים. אבל יש לנו גם מנגנון יותר טוב, חידוש הסנהדרין. אתה תחדש את הסנהדרין, תעשה מה שבראש שלך. דבר ראשון שאנחנו נבטל, תחנון של שני וחמישי. זה הדבר הראשון, אחר כך דברים פחות חשובים. אני לא מאמין שכעת אנחנו נראה פתאום השתנות מקצה לקצה של העמדה המוסלמית, אבל יש תהליכים ארוכי טווח. אנחנו למשל לפני 100 שנה לא היינו יכולים להאמין שיהיו שינויים כפי שקוראים היום בתוך העולם הנוצרי. ואף על פי כן השינויים התרחשו בעקבות מדינת ישראל. כמו כן גם כשאנחנו בעמדה של כוח, כשמבינים שאותנו אי אפשר להשמיד ושאנחנו מלוכדים, אז הדבר הזה בוודאי יגרום בסופו של דבר להרהורי תשובה. אני לא מאמין שזה בטווח המיידי, אם כי יכולה להיות יוזמה פה ושם, אבל נדבר על הטווח הארוך. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لا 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 لا